רבנו רשי הקדוש כותב על התהילים, נתת על יראיך נס להתנוסס מפני קשות סלע. אומר רשי, מה זה נתת על יראיך נס להתנוסס מפני קשות סלע? נתת על יראיך ניסיונות של צרות הרבה, ניסיונות של צרות הרבה. השם, מה המתנה שנותן ליראים שלו? ניסיונות. זה המתנות. ניסיונות של צרות, צרות עם העירייה, צרות עם האישה, צרות עם הילדים, צרות עם השכנים. נתת על יראיך נס להתנוסס, אומר רש"י הקדוש, נתת ניסיונות של צרות הרבה, להיות מנוסים בהם אם יעמדו בירתך. לבדוק אותם, יש להם אמונה, יש להם ביטחון בקדוש ברוך הוא. הם יודעים שהכל זה השם. עוד שאשתו קשה איתו, עוד שאף פעם היא לא באה בית כנסת, עוד שהיא כל הערב עם הטלפון. הוא יודע שזה השם יתברך. הוא מאמין שזה הקדוש ברוך הוא. אז הוא אומר רש"י, וכל זה למה? מפני קשות סלע. לקשט מידותיך בעולם שתיתן להם הטובה, לא יערערו קוטים אחריך. כי אני רוצה להביא להם הרבה טובות, אומר השם, אז אני נותן להם הרבה ניסיונות. לפי גודל הניסיונות, כך גודל הטובות. הוא אומר רש"י, מפני קשות, מה זה קשות? לקשט מידותיך בעולם שתיתן להם הטובה. שכשיגיע להם הטובות הרוחניות, הטובות הגשמיות, שיהיו אנשים שמחים, אנשים מאושרים, שהם לא יבינו, למה השם נתן לו שיחה? הוא עמד לי בניסיונות. הוא עמד בניסיונות, הוא ראה דברים לא טובים, הוא ראה מצרים. רק על ידי המצרים באים הטובות לעולם. ונקרא, אומר רש"י, נתת לי ריחה נס להתנוסס מפני קשות סלע. נתת לי ריחה ניסיונות של צרות הרבה. מה המתנות שהקדוש ברוך הוא נותן ליהודי הטוב? מה הוא נותן לו? ניסיונות, ניסיונות של צרות הרבה. יש לו ניסיון עם השכן, לא רוצה לתקן את הנזילה. יש לו ניסיון עם העירייה, לא רוצים לאשר לו את המרפסת. יש לו ניסיונות עם אשתו, לא רוצה להיות יותר יראת שמיים. יש לו ניסיונות, הוא מקבל אותם באהבה. הוא לא עושה מריבות, הוא לא עושה קטטות. הוא לא עושה מחלוקות. אז הוא אומר רש"י, וזה מפני קשות סלע, לקשט מידותיך בעולם, שכשתיתן להם הטובה, לא יערערו קוטים אחריך. אלא יקשטו דיניך ויאמרו יפה היטיב להם, כי עמדו לו בכמה ניסיונות. יפה נתן להם, כי עמדו לו בכמה ניסיונות. כל האוצרות של השם, השם רוצה את אוצרות, אבל השם אומר, אני חייב ניסיונות של אמונה. מניסיונות של אמונה באים הטובות, רק בניסיונות של אמונה. ניסיונות של קשיים, של דוחקים, של צערים, של עוולות. יהודי שמאמין זה השם, אז באה לו הטובה. לכן אומר הזוהר הקדוש, פיתחו לי שערי צדק, אבו במודיה, זה השער לשם. זה השער לשם, שער לאלוקות. אומר הזוהר, פיתחו לי שערי צדק, רבי חזקיה פתח. והצדק אזור מותנה, והאמונה אזור חלצה, והיקרה כולה אוחד. דצדק היינו אמונה, ואמונה היינו צדק. צדק היינו אמונה, ואמונה היינו צדק. פיתחו לי שערי צדק. תביאו לי את הפתחים של האמונה, בוא בם. תביאו לי ניסיונות של אמונה. תביאו לי בעיות, קשיים, שאני אראה לקדוש ברוך הוא שאני מאמין בו שהכל זה הוא עושה, הכל זה לטובה. יודע, ואני יודע לשם. ואני לא אכעס, ואני לא אריב, ולא אתקוטט. אז זה השער לשם. זה השער לאלוקות, אומר הזוהר הקדוש. פיתחו לי שערי צדק, ובמודיה זה שער לשם צדיק. בואו בואו לי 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 פיתחו לי רצדק אבו במודיה זה
שר להשם צדיק הם יבואו בו לה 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 היי, דה לה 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 לה. באה לי אישה אחת, אומרת לי, הרב, השכן גונב לנו את המים. הגיחון אמרו לי שהשכן משתמש בשעון מים שלך. 800 שקל בחודש, זה משלם את על השכן. הלכת, אמרת לו? כן, אמרתי לו. מה הוא עשה? ניקר לי את כל הצמיגים באוטו. מה עכשיו הרב? שום דבר, אמונה. זהו, עשיתי השתדלות, עכשיו זה רק אמונה. מה האמונה? תאמין לי שהשם ייתן לך עוד 900 שקל במזכורת, 800 לשלם אותה חשבון, מה עם עוד 100 טיפ? על האמונה שהאמנת בשם. זהו! זהו, נתת לי ריח הנס להתנוסס! אומר רש"י, הבאת עליהם ניסיונות של צרות הרבה להיות מנוסים בהם, פנקשות! לקשת מידותיך בעולם שתיתן להם הטובה, לא יערערו הקוטים אחריך. השם רוצה להביא לך משהו טוב, רוצה לך חתן, את רווקה, את לא נשואה. השם רוצה לך חתן, אז איך הביא לך חתן? הביא לך ניסיונות של אמונה. השכן גונב את המים. הגיחון לא יכולים לעשות כלום. רק הקדוש ברוך הוא יכול לעשות. למה השם הביא אותך למצב הזה? למה לי גונבים מים? למה לך גונבים מים? כי לי לא מגיע טובה, רק לך מגיע טובה. השם רוצה להביא לך טובה, אז הוא רוצה, הוא אומר איתך בניסיונות של אמונה. לא בית משפט הרב, מה פתאום? לא עורכי דין, מה פתאום? שום דבר לא. אז מה רק? גם מאחורי הדברים הקשים דמעך השם עומד היי, השם עומד אליי, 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 גם הדברים הקשים העוברים עליך השם עומד, השם עומד, השם עומד ואפילו בהסתרה שגולבים לך את המים בביתו בסתר גולבים לך את המים גם שם, שם נמצא בית ברך, ואבי לו בהסתרה, טטטטה, שבתוך, בוודאי גם שם, גם בצינורות של המים אשר נמצא, לאי, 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 גם מאחורי הדבר, קשים עוברים עליך, אני אומר, אני עומד, אני עומד, היי גם מאחור, שמה עוברים עליך, אני עומד. נתת לי ריח הנס, אומרה שניסיונות של צרות הרבה נתת לי ריח. מה נותן השם לאנשים שבאים ללמוד תורה במוסיוף? ניסיונות של צרות הרבה. מה נותן השם מתנות לאנשים היראים אותו? מתנות הוא נותן, ניסיונות. ניסיונות. זה גונב אותך, זה לא מחזיר את ההלוואה, זה מזלזל בך, זה משמיץ אותך סתם עוול בכפך, זה השותף רומס אותך. ושאתה ירא שמיים אני מביא לך את זה, אומר השם. כל העולם כולו מלא ניסיונות, מלא ניסיונות, מלא ניסיונות, כל העולם כולו מלא ניסיונות, מלא ניסיונות, איי, והעיקר לא לריב, לא לריב בכלל, והעיקר, והעיקר לא לריב, היי, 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 והעיקר, לא לריב, לא לריב בכלל, והעיקר, והעיקר, לא לריב.
זה לא אני אומר, ברוך קסובר אומר את השיר הזה, אומר, כל העולם ניסיונות עם בני אדם שיבואו, יצערו אותך, יגנבו אותך, ירמו אותך, לא יעמדו בהבטחות שהבטיחו לך. כל העולם מלא בזה. אומר, למה? כי חז"ל קבעו, אומר ברוך קסובר, כל שרוח הבריות נוחה ממנו, רוח המקום נוחה ממנו. איך השם, איך אדם יודע אם השם רוצה ממני בעולם? תראה את האנשים, כשאתה בא איתם במגע. מרוצים ממך? אז השם גם רוצה ממך. מתי האנשים יהיו מרוצים ממך? אז אומר ברוך קסובר, ספרו עמוד העבודה, ומעתה נבין על נכון מה שאמרו רבותינו, כשרוח הבריות נוחה ממנו. הרי על כוחך, גם הוא אוהב את הבריות. ואם שלא ייבצר, שלא יגיע לו איזה רעות מהם, עם כל זה הוא אוהב אותם, מחמת אמונתו החזקה, שאינם עושים לו כלום, כי הכל בגזירת הבורא. הוא אוהב אותם, כי אם הוא לא אוהב אותם, הם לא יאהבו אותו. כמה עם הפנים לפנים? כן, לב האדם לאדם. אז הוא אוהב אותם, ואיך הוא יאהב אותם? אי אפשר שלא יעשו לו רעות הבריות. כל אחד הרבריות יעשו לו. הוא יודע, הם לא עשו לי כלום, זה הקדוש ברוך הוא. אז הוא אוהב אותם, הכל זה הקדוש ברוך הוא. אז הוא אומר, רב ברוך הסובר, ויודע מחמת אמונתו החזקה שאינם עושים לו כלום, כי אם בגזירת הבורא, ואז רוח המקום נוחה ממנו, ואז אני מבסוט ממך, אומר השם. אבל תראה, אני מאחר לתפילה, לא מעניין אותי, אני מבסוט ממך, אומר השם, אני נהנה ממך בעולם, למה הבריאות מבסוט ממך, אני מבסוט. רוח המקום נוחה ממנו, אחר כי האמונה בלבד מספיק, כי האמונה בלבד מספיק, כי האמונה בלבד מספיק, לא צריך יותר מזה כלום, כי האמונה בלבד מספיק לשיהיה רוח המקום נוחה מן האדם. אני רק רוצה לראות את האמונה שלך, שאף אחד לא עושה לי רע ואף אחד לא עושה לי טוב, אף אחד לא מעכב אותי ואף אחד לא ממהר אותי, אין הכל זה השם ינברך. כשאדם יודע את זה, אז רוח הבריאות נוחה ממנו והוא אוהב אותם והם אוהבים אותו. וכשהוא אוהב אותם והם אוהבים אותו, הקדוש ברוך הוא אומר, אני גם אוהב בכם. אבל יש לי פה טעויות השם, יש לי שם טעויות. חשוב, רק אני צריך ממך את האמונה, אומר השם. רק את האמונה. לכן, אומר הזוהר הקדוש, פתחו לי, תפתחו לי השם, תפתח לי את הניסיונות של האמונה. פיתחו לי שערי צדק, צדק דה אמונה, כמו שכתוב, האמונה היא זו חלצה. חגרה מעוז מותניה, מה היא חוגרת אשת החיל? חגרה בעוז מותניה. מה יש בהם מותניה? האמונה, דה אמונה, האמונה היא זו מותנה, והצדק היא זו חלצה. וטעמי זרעותיה, אומר הבעל שם טוב הקדוש, מי שתופס את האמונה חזק, הקדוש ברוך הוא לוקח אותו בשתי זרועות שלו, שתי זרועות שלו, מרים אותו השם, מגן עליו, שומר עליו, חוגרה בעוז מותניה ותאמת זרועותיה, שתי זרועות שלו. לכן, כמה צריך האדם לדעת את מה שאומר המאור בשמש הקדוש, פתח שער העבודה לכל המצוות, פתח שער העבודה. הפתח שיהודי רוצה להיכנס ממנו לאלוקות, פתח שער העבודה לכל המצוות, והיסוד העיקרי הוא אמונה באלוקי עולם. קודם כל השם יתברך אומר הפתח העיקרי, אני רוצה לראות שאתה מבין, שאתה מבין שהכל אני עושה לך, אמונה באלוקי עולם, לדע בברור ולהכיר בורו, והוא עיקרה ושורשה דכול העולמין, ומסובב כול העולמין, ובתוך כול העולמין, וממלא כול העולמין, ולתתר פנוי מיני. זה הפתח הראשון של יסוד ושורש, כל העבודה. אם האדם לא נכנס בפתח הזה, הוא תמיד בחוץ. הוא תמיד בחוץ. הוא לא יכול להיכנס לגן אלוקים. לגן של אלוקים נכנסים, רק כשאדם מאמין שהשם עושה הכל. הכל השם עושה. גם זה שהמנהל בעבודה כל מה דוחק בו ורוצה עוד ועוד ולא נותן לו עזרה, לא נותן לו תוספת. זה השם. זה השם, וגם אשתו לא מוכנה שיעזור לבית עד שהוא לא יחתום הסכם שהוא מפקיד ל100,000 שקל אצל הרב. זה השם, זה לא היא, זה לא הגנבת הזאת, המנובלת הזאת, זה לא היא. זה השם. זה השם ככה רוצה. זה הכל השם.
לדע בבירור ולהכיר בורו, דיעו עיקרה ושורשה דכול העלמין, ומסובב כל העלמין, ובתוך כל העלמין, ממלא כל העלמין, ולית אתר פנוי מיני, וכל זה צריך לדע בבירור כמו, כל הבא לעבוד השם. וזולת זה אומר העובר השמש, לא תתאכן שום עבודה לשם, וזולת זה לא תתאכן שום עבודה לשם. בלי זה אי אפשר להתחיל שום דבר אל השם, שום דבר לא מתחיל. קודם כל הידיעה הזאת, השם, אתה עושה הכל. אתה עושה הכל, ריבונו של עולם. אני לא עושה פה כלום. אני פלסטלינה, אני חומר ביד היוצר השם. אני חומר ביד היוצר. הכל זה השם ידבר. וכמו שכותב פרסקליה משתה, המשגיח הגדול של ישיבת מיר בספרו אמונה, אומר, וכיוון שידוע שהכל נעשה על פי השגחו הפרטית של השם, ואין לאדם שום כוח לעשות מאומה. אתה לא יכול לעשות כלום בעולם הזה, לא מצוות ולא תורה ולא חסדים ולא דייני חולין, שום דבר אתה לא יכול לעשות בעולם הזה. ואין לאדם כל כוח לעשות מאומה. וזה שכתוב, הוא בחרת בחיים, כל כוח האדם הוא פעולתו רק לבחור בחיים בתור, אבל המעשה אינה בכוח האדם. הכל נעשה על פי רצונו והשגחתו יתברך. אתה, הבחירה שלך זה רק הרצונות. אני רוצה לעבוד את השם. אם אני אצליח, לא אני אחליט, השם יחליט. אני רוצה, אני מתפלל, אני מבקש. אני משתוקק, אני כוסף. אבל מי שיחליט זה השם. אני רוצה בית יהודי, בית חרדי, בית עובדי השם. מי יחליט? השם יחליט, אני לא אחליט. אני רק צריך לרצות. אומר רב חזקאל לוינשטיין, ולעיתים נותן השם יתברך כוח ואפשרות להגשים את בחירתו, ולפעמים אין מעשיו נעשים על פי בחירתו ויקבל שכר עבור בחירתו. לפעמים אתה רוצה, אבל השם לא רוצה. השם לא רוצה. אתה רוצה שאני תהיה בישיבה, השם לא רוצה. שלח אותו לעבוד בפיצה. השם לא רוצה, אני רוצה, השם לא רוצה, מה שאתה רוצה, השם. מה שהשם רוצה, אתה אין לך כוח כלום פה לעשות בעולם הזה, רק השם הכל. מה שהשם רוצה, אני מרוצה, לי, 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 מה שהשם רוצה, אני מרוצה, לי, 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 מה זה? אני מרוצה מה שהשם אני מרוצה רבנו זק בכל גדל איזו מיור בעולם גלל רבנו זק בכל כי הפועל והמעשה רק ביד הקדוש ברוך הוא, מרב חזקאל לוינשטיין. המעשים זה רק בידיים של השם. שום דבר במעשים לא קשור אליך. אתה לא יכול להחליט שום מעשה מה שיהיה פה. יש אל אדון על כל המעשים. אתה יכול לרצות. אתה תקבל שכר עונש על הרצונות. זהו, יש לך רצונות לשם, תקבל שכר. אין לך רצונות לשם, לא תקבל. לפעמים השם משלים את הרצונות שלך, לפעמים לא. אבל זה מה שהשם נותן. המעשים השם עושה, אתה לא עושה פה כלום. אתה לא הנחת תפילין הבוקר. אני הנחתי, לא, אתה רצית להניח, השם הניח תפילין. השם הניח לך תפילין, אתה לא הנחת תפילין הבוקר. אתה לא נשקת את המזוזה שנכנסת למוסייב. אתה רצית נשק, השם נתן לך נשק. לפעמים הוא לא נתן לך, יש בן אדם עומד מפריע של נשק. אתה רק רצונות, רק רצונות. רוצה שלו בשולחן שבת שירים ודברי תורה, הילדים מדברים כדורגל. אתה רצית, זהו, מה יהיה בשולחן שבת, אני אחליט, אומר השם, לא אתה תחליט.
אל תריב, אל תתקוטט, אני מחליט. אתה לא מחליט פה כלום, אומר השם. הרצונות שלך, אומר הפחזקאל, זה לא בעל שם טוב, זה ראש ישיבת מיר. זה ראש ישיבת מיר, אומר. בעל שם טוב ברור אומר את זה, ברור, אין ספק. אבל זה ראש ישיבת מיר, אומר, הפשח אמר עליו, מימיו לא ראיתי עובד השם כמו. מימיי לא ראיתי עובד השם כמו. שהוא הסמיד עוד את רפחזקאל אבשתי. כל המעשים זה השם. כל המעשים זה הקדוש ברוך הוא, השם עשה, עושה ויעשה לכל המעשים כולם. כל המעשים. הילד דפק את האוטו, כיסח אותו, לא לקח פרטים מהנהג שדו זה, ואני שהביא את האוטו, ואין ביטוח וזה. אל תצעק עליו, זה אני עשיתי את התאונה, אומר השם. זה לא הוא עשה את התאונה, מעשים זה אני, זה הכל אני, אומר השם. אין מעשה בבריאה הזאת שהשם לא עושה אותו, אין. זה השער לשם, תבינו, בלי זה אין יהדות. בלי זה אדם לא התחיל את היהדות. כל המעשים זה השם עושה, הכל זה השם עושה. וכל זה בענייני הנפש. בענייני הנפש יש לך בחירה לבחור ברצון טוב או לא. בענייני הנפש, בחיובי התורה, שהראה הקדוש ברוך הוא את הדרך לבחור בטוב, על בענייני העולם הזה לא ניתן לך בחירה אפילו. בענייני העולם הזה אין לך בחירה, אני רוצה את הדירה, אתה לא קשור מה שאתה רוצה. שם אין בחירה בכלל. שם הכל זה מה שהשם רוצה והשם עושה. בענייני רוחניות, אתה יכול להגיד, אני רוצה להניח תפילין, אני רוצה לקום בנץ, אני רוצה תיקון חצות. אני רוצה לבקש סליחה מפלוני לפייס אותו. השם יחליט שהוא לא יתפייס איתך. אתה לא סולח לך בחיים. גם אחרי מקבר בלוויה שלך לא יסלח לך. ככה השם רוצה. אתה רצית מספיק, זהו. אתה ביקשת, הלכת 3 פעמים. זהו, עשית את שלך. אתה, הבחירה שלך זה הרצונות. המעשים זה לא הבחירה שלך. אתה רוצה שלום בית. היא לא רוצה אישה. השם לא רוצה שלום בית. פעללת, ביקשת, לא, אתה לא תחליט אם יש לו בית, גם לא הרב הרב, אין, אף אחד לא החליט. אני החליט, אומר השם, רק אני החליט. עושה שלום במרומיו, או יעשה... הוא עושה שלום, אה? ועל כל ישראל, ואמרו, אמרו אמן, יעשה שלום. יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. אומר רב חזקאל לוינשטיין, אבל בענייני העולם הזה לא ניתן לאדם בחירה ואינו יודע איך יקבל העולם הזה, ואין לו רק מה שעיניו רואות ומדמות במה ירכוש, והכל נתון ביד השם, השגחתו הפרטית. בענייני מצוות אתה יכול להחליט, אני רוצה לגור במקום תורה, לא רוצה, השם יחליט אם תגור בסוף במקום תורה. לא קשור אליך. אני רוצה שהבן שלי ילמד בישיבה, ילמד בתלמוד תורה, אתה יכול לרצות, השם ייתן לך, לפעמים כן, לפעמים לא. אני אגיד, לא, הוא חינוך מיוחד, הוא דיסלקטי, הוא לא יכול ללמוד, חייב חינוך מיוחד, חייב זה, לא, אז השם לא רוצה. השם לא רוצה. מה שהשם רוצה, אני מרוצה, זה מה שאתה רוצה, השם. השם רצה, השם מחליט את כל המעשים, אנשים לא מבינים, לא מפנימים את זה. כל המעשים זה השם, אתה רק הרצונות, רק הרצונות. הוא רוצה שאשתו תהיה אישה חרדית, תקום איתו בוקר לבית כנסת בשבת, איפה היא מתעוררת ב-12, הוא בא בכלל, הוא מוזג לעצמו חמין, היא יושנת. אתה רצית אישה חרדית, השם לא רצה, זהו, זה מה, לא רב איתה, לא מתשמעי, אני מבועס ממך, איזה אישה, מה פתאום? זה לא את, זה השם. השם רוצה שאני אמזוג לעצמי חמין. השם לא רוצה שאת עם זה גילי. אם השם היה מסכים שאת עם זה, תעשיתי קידוש, תקועים בבוקר. אחד מהסמינר בא אליי, אומרת לי, הרב, התחתנתי בעל, הייתי בטוחה, הוא חפץ חיים, מה זה בפגישות? אמר לי, לא רוצה בבית מלון בלובי, רוצה מראות עיניים, אסור שם נשים, ניפגש רק באיזה מקום ככה, צדיק, טוב. אמרתי, יופי, זה צדיק, שומר עיניים. אחרי החתונה, מה זה, הוא כל יום כדורסל הוא רואה לי בטלוויזיה, כל יום הזה, איזה מראות, עיניים. ככה השם רצה, זהו. השם, את רצית צדיק בחפץ חיים, השם לא רצה, זה התיקון שלה.
תביא אותו הכי הרבה בעולם, הכי צדיק בעולם בעלים, מה זאת אומרת? זה מה שהשם עשה. אני מרוצה בכל מה שהשם רוצה. ברוך השם, הולך לכל, יש לו קצת אהבות, לו קצת זה, קצת עניינים, זה מה שאתה רוצה השם. אומר רב חזקאל משתן, המעשים זה לא אתה, זה הקדוש ברוך הוא. שהכל נעשה על פי השגחתו הפרטית, ואין לאדם שום כוח לעשות מאומה. אין לך פה כוח לעשות כלום. לא, אני אצעק על המנהל. אתה לא יכול לצעוק עליו. השם יחליט מה יש. עוד הוא יצעק עליך, לא אתה תצעק עליו. אין לך כוח פה לעשות מאומה. אתה פלסטלינה. התביעה שלך זה על הרצונות. ככה גם כותב החתם סופר. רבנו החתם סופר כותב בדרוש משה, פרשת העקב. הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. אומר רבנו חתם סופר, הנה לכאורה, בוודאי יראת שמיים היא בידי שמיים. בוודאי יראת שמיים היא בידי שמיים. כי ללא עזרתו לא יגיע אחד מאלף ליראה את השם. אם השם לא יביא לך יראת שמיים, על פי של יראת שמיים לא ילך. אך מה שאינו בידי שמיים היא הבחירה שבלב, שישתוקק האדם וירצה להיות עובד השם. זה לא בידי שמיים. הבחירה שבלב. המעשה לא קשור אליך בכלל. מה נהיה בסוף? בכלל לא קשור אליך. רק השתוקקות שלך בלב. צמא נפשי לאלוקים. ליל חי. אל תערוג. אלפי כמים. כנפשי תערוג. אליך אלוקים, כאייל דרוג עליו כמים, כנפשי דרוג, אליך אלוקים, צמא נפשי, צמא נפשי. היי צבנה של אלוקים לכל חי מתי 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 יבוא ויראה בני שום דבר לא בדיוק שלנו, רק הצימאון, רק הצימאון. מה אתה רוצה? זה מה שאני שופט אותך אומר השם. מה נהיה בסוף? זה לא קשור אליך בכלל. מה המעשה? אתה לא נידון על המעשה, אתה נידון רק על הרצון. לכן אומר רמח"ל, עקירת הרצון כי עקירת המעשה. כשאדם חוזר בתשובה אומר, לא רוצה את העוון הזה, עקרת את המעשה גם. כי בידיים שלך זה רק הרצון. רק הרצון, אומר רבנו הרמח"ל הקדוש. לכן האדם לא צריך להתרגז מכלום. איך אומר רבנו הרמח"ל בספרו מסילת ישרים? אומר רבנו הרמח"ל הקדוש, ואין לו לאדם אלא לפתוח בקונו ולא להצטער על שום דבר עולמי. תשמעו את המילים של הרמח"ל. ואין לו לאדם אלא לפתוח בקונו ולא להצטער על שום דבר עולמי. אין לו לאדם אלא לפתוח בקונו ולא להצטער על שום דבר עולמי. עייפו את המשלום הישיבה, הלך לעבוד הובלות. מה? זה משגיח, הורס נפשות. אל תצטער על כלום. תתפלל בלי צער. באו לפנוף ברננה. לך תעשה שירים ריקודים, תפילה עם ריקודים. שום צער אין לך. אין לו להצטער על שום דבר עולמי. שום דבר בעולם אסור להצטער עליו. אומר רבנו, לפתוח בקונו. אתה עשית את זה, זה הכי טוב לי השם. מה אתה עשית השם הכי טוב לי? הכי טוב לי. לא מצטער על זה, זרקו את הילד, לא מצטער על זה. איך אמרה לי אחת הרב, הגרוש שלי הלך לרווחה, אמר להם שאני מרביצה לילדים, כסעת אותם, התחילו לחקור אותי חקירות, שמו לי מצלמות בבית, מה לא עושים לי? הרווחה עושים לי כל מיני, איזה אדם רע. אין, אל תצטערי על כלום. אין לו להצטער על שום דבר, זה רק לטובתך הצער הזה. זה רק בשבילך, זה במקום שהילד שלך עם אפילפסיה עכשיו.
כמו שהיית בבית חולים שם, צריך לשים עליו מצלמות, לראות אם הוא נושם טוב, לא נושם טוב. זה הכל לטובתך, הכל. אין לו להצטער על שום דבר עולמי. תקשיבו למשפט הזה. אתם מבינים? למה? מה השיחות הרן כותב, היה צועק, איך נהיים יהודים? איך נהיים יהודים? הוא לא שואל איך להיות תלמיד חכם, איך להיות רב. איך נהיים יהודים? איך אני נהיה יהודי, הוא שואל. בלי זה אין יהדות. זה השער לשם. אין לאדם חלק בתורת משה, אומר רמב"ן, עד שנאמין שכל מקרנו הם ניסים. עשיתי לך נס שהוא לא מחזיר לך את ההלוואה. כמו קריעת ים סוף, הצלתי אותך. עשיתי לך נס! שאשתך לא רצתה שלום בית והיא רצתה גירושים. עשיתי לך נס, נס. עשיתי לך נס שביטלו את החתונה של הילדה שלך שלושה ימים לפני החתונה. עשיתי לך נס! עשיתי, כמו קריעת ים סוף עשיתי. אתה צריך להגיד לי הלל הגדול. זאת לי הלל! הללו! הללו ותקשוב הללו בנבל וחינו הללו בתוף ומחור הללו במיני ועוגב הללו בצלצל שבת בצלצל תרועה כל הנשמה תהלל יא הללויה כל הנשמה תהלל יא הללויה הבאת אותנו רק שירים וריקודים הבאת לי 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 רק שירים וריקודים לי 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 ואין לו אלא לפתוח בקונו ולא להצטער על שום דבר עולמי כי הכל אני עשיתי, מה אתה מצטער, אומר השם? הכל זה אני, פעולות שלי, אומר השם, הכל לטובתך הנצחית אני עושה את זה. אין להצטער, רק אדם נופל בצער בעולם הזה, זה הוא מנותק, הוא מנותק מאלוהים עכשיו. אומר הרע, התניא קורא לו אפיקורוס, כופר בכל התורה כולה. הוא מי שמראה שיש לו מעט רע, או מעט איסורים, או מתעונן, הרי זה כופר, אומר אתה. מה אני אעשה לך רע, אומר השם? מה הרופא אמר, תשמע, חייב ניתוח, אין מה לעשות. זה לא עברי, זה לא זה, חר... איזה כיף, ניתוח, איזה... השם רוצה ניתוח, איזה... אין לו להצטער על שום דבר עולמי. אני עושה את זה טובתך שתהיה בחדר ניתוח, אומר השם. טובתך אני עושה את זה. קום שבוע משטר ילבישו עליך איזה תיק, ישימו אותך בתא מעצר, שמו אותך בחדר ניתוח, אומר אני. ריחמתי עליך. מציל אותך, אומר השם. אני עושה הכל לטובתך. אין לו להצטער על שום דבר עולמי. שום דבר. רק לפתוח בקונו. סומך עליך, השם. שמחנו עליך. שלא יטענו, לא תטעה אותנו, השם. אין לך. אומר רב חזקאל משנה, זה שכתוב, וזכרתם את כל מצוות השם, ולא תטורו אחרי לבבכם, אומר רש"י, הלב זה מינות. אומר רב חזקאל משנה, על איזה מינות מדבר רש"י? אומר רב חזקאל משנה, בספרו אמונה וביטחון, וזהו שכתוב, וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות השם, ולא תטורו אחרי לבבכם. כל עבודת האדם, וכל חיובי התורה לא לטור אחרי הלב. הלב חומד, ומה היא חמדת הלב? אומר רש"י, אחרי לבבכם זו מינות. הלב רוצה ואומר אפיקורסות, שהכל בידי לעשות, כפי רצוני ודעתי. זה האפיקורסות של האדם. אני אחליט. אני אפטר. אני אצעק.
אני אחנך אותו. אני אקנה ממנו את הדירה. אני, אתה כלום, אתה לא יכול לעשות כלום. זה אמינות, זה אפיקורסיות. כל התורה ניתנה רק לא ללכת אחרי הלב, מה הלב רוצה? אומר רש"י, אחרי לבבכם זו אמינות. למה נותנים בוקסים על הלב? חטאים, הכל אתה, ככה אפיקורסיות שלך, שאתה לא נותן להאמין שזה הכל השם. רק אתה השם, רק אתה הלב הזה השם. הלב רוצה אפיקורסיות, שהכל בידו כפי רצונו ואין שליטה עליו. אף אחד לא ישלו, אני אחליט מה יהיה פה, אני אזרוק את הילד הזה מהבית, אני אהיב את הולד בישיבה, אין שליטה עליי, אני מחליט. ואין הכרח, אומר רב חזקאל לוינשטיין, ואין קושי ואין הכרח במעשיו, ועיני אדם מביאים אותו למחשבה זו, כי בעיניו נראה שיש שליטה על מעשה אדם, ולכן האפיקורסיות שולטת בכל אדם. אפיקורסיות. עוד לא התחלנו להיות יהודים, חבר'ה, תבינו, עוד לא התחלנו להיות יהודים, אנחנו לא מאמינים. אין לאדם חלק בתורת משה. עוד לא נכנסנו לתורת משה, אנחנו לא מאמינים שהכל זה השם. לא נכנסנו, מה נעשה? כשנתחיל להאמין שזה השם, ניכנס ליהדות. רבי נתן אומר, רבי נחמן היה הולך צועק. איך נהיים יהודים? מתי אני אהיה יהודי? בך רבנו נגילה, בך רבנו נשמחה, בך רבנו נשמחה בך, בך רבנו נגילה, בך רבנו נשמחה, בך רבנו נשמחה בך, בך רבנו נגילה בך רבנו נגילה, נגילה ונזמחה בעוזה דר לבושה ותשחק ליום רונוזה דר לבושה ותשחק יום אחר לה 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 לי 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 לכן אומר הכתב סופר, ומה שאינו בידי שמיים היא הבחירה שבלב, שישתוקק האדם וירצה להיות עובד השם. והתפלא על זה. ואותה השתוקקות לבד אינה בידי שמיים, והיא מבחירת האדם. רק עליה שלך בידיים שלך, רחמנא ליבא בעי, משכן הרצונות, מה אתה רוצה? מה? החיילים שלנו הרגו את החטופים שלנו, מה? לא הבנתי. החיילים שלנו הרגו שלושה חטופים שלנו. כן, הכל השם, הכל השם. אין שלנו, אין שלהם, הכל השם. לשם הארץ ומלאה, תבל ויושבה, הכל. לכן אומר רבנו המחל ואין להצטער על שום דבר עולמי. וכותב המאור מנהי מצ'רנוביל, מר מצ'רנוביל. ולפי האמונה שבה אדם כן הוא מדרגתו. כמה אדם יש לו יותר אמונה שכל מה שקורה בעולם ואיתו זה הקדוש ברוך הוא בפעולה ישירה. ככה זה המדרגה שלו אצל הקדוש ברוך הוא. לפי האמונה שבה אדם כך הוא מדרגתו. ואין בעניין ראיית אור הגנוז בתורה ואין לעניין שישכון הקדוש ברוך הוא בתוכו. ולפי חסרון האמונה תמעה דרגתו. לא בידע, לא בידע. זה לא משנה כמה אתה יודע, כמה אתה רואה את השם בכל פעולה בעולם, כמה אתה מבין שהכל זה השם, ככה מדרגתו של האדם. אומר אדמור מסלון, אם אתה רואה צדיק גדול אחד מחברו, זה לא בגלל שמצוותיו טובות, בגלל שאמונתו בהירה יותר מחברו. הוא יותר רואה את האלוקים, הוא יותר רואה את השם גם כשהמכונת כביסה התקלקלה. הוא רואה את האלוקים גם כשהשוטר נותן לו דוח.
הוא רואה את אלוקים גם כשהעובד שלו מגיש כתב תביעה נגדו, הוא רואה רק את השם, הוא זה צדיק יותר גדול מחברו, אומר הבור מסלונים. אבנו ארוזובסקי צריך צדיק וקדוש לברכה. הדרגה של האדם לפי האמונה שלו. כמה יש לך יותר אמונה, אתה יותר בדרגה אצל השם. כמה יש לך פחות אמונה, אתה נמצא נמוך יותר אצל השם. לא לפי ידע, לא לפי כאילו מצוות שאתה מקיים. לפי האמונה, אתה את הצדקה, לפי האמונה תחשב לך מצוות הצדקה. כל מצוות איך האמונה. אם אתה מאמין שהעני הזה עשה לי טובה, לקח לי את הכסף. בזכותו אין לי תאונה. אתה בדרגה בשביל צדקה. אני אומר, זה מזל שנתתי לו 10 שקל, מאיפה היה אוכל ארוחת בוקר העני הזה עכשיו? אתה חושב שאתה נתת לו. נתת את זה בלי אמונה אז. נתת לו צדקה בלי אמונה. נתת צדקה בלי אמונה, אין לה תפוקה. צוות צריכות אמונה, הכל זה בסיס של אמונה. לא אני נתתי לו, הוא עשה לי טובה שהוא לקח ממני. אחיך התקשר, אמר לך, אני משבר, צריך $1,000. איזה מזל, שלחת לי אותו השם בזכותו, עכשיו אני לא אהיה בניתוח. בזכות $1,000 אני לא אכנס לניתוח. לא עשיתי טובה לאחי, נתתי לו $1,000, תראה איזה צדיק אני. מה פתאום, הוא עשה לי טובה שהוא בא לקחת ממני. כל המצוות צריכות המבחן של האמונה. רק אם יש אמונה, המצווה יש לה תפוקה. אם אין אמונה, המצווה היא בלי תפוקה. כל מצוותיך אמונה. הכל לפי האמונה. אתה שומר שבת לפי האמונה. מאמין שהכל מושלם, הכל מסודר, אין דאגות, אין עצב. תתענג בתענוגים. לפי האמונה שלך ככה שבירת שבת שלך. לא לפי המעשים, לפי האמונה. למה אתה שלב יותר, שמח יותר, נינוח יותר, שר יותר, רגוע יותר, נעים יותר, מנוחת אהבה. מנוחת אהבה, מת על המנוחה, איזה כיף המנוחה. אין, הכל מושלם, הכל זה. מה, אבל הילד צריך לעבור ניתוח ברגל? לא, שום ניתוח, אין ניתוחים, הכל זה. הכל לפי דרגת האמונה של האדם. לכן אומר רב מאיר מצ'רנוביל, וכל מי לפי האמונה שאדם כן הוא מדרגתו, ומי שאין לו אמונה אין מועיל לו תפילתו, ולא תפילת אחרים עליו. ואדם לא מוכן להאמין שזה לא השכנים, הוא לא מוכן להאמין שזה לא הגרושה, ולא המחותנים לא נתנו את הכסף, זה השם לא נתן את הכסף. הוא לא מוכן להאמין שזה לא ראש ישיבה יחרים את החתונה שלו, זה השם אמר לבחורים לא לבוא לחתונה שלו. מי שאין לו אמונה לא יועיל תפילתו, כי כל התפילה זה אמונה וידיו אמונה. פריסין וצלעות, אתה מאמין שזה השם, התפילה תעזור לך. לא תאמין שזה השם, התפילה לא תעזור. לכן אתה חייב כנס לתפילה להגיד, אני אוהב כל אחד מישראל כנפשי, למה? זה אף אחד לא עשה לי כלום, זה רק השם. רק השם פה. אין שחקנים, רק השם פה, אין פה אף אחד. אין עוד מלבדו מלוך. היי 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 הקדוש ברוך הוא. ואני עבדו אין עוד מלבדו. הלא גול הארץ גבותו, הקדוש עוד הרב, אשתי רק מבקשת לברוח מהבית, כל הזדמנות בורחת מהבית, איזה, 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 אין לי אישה בבית, מה זה, אני יושב מול הקירות כל היום, זה השם, זה האמונה. השם לא רוצה שמשם אשתך יהיה מריבות, יהיה לשון הרע. תצאי, תצאי, יש פה הפרשת חלה, יש פה זה, יש פה זה, יש פה... יש פה מסיבת המיני, מסיבת קוסמים, מסיבת זה, מסיבת... זה השם, הכל זה השם. אני מקבל עליי בלי נדר להתחזק, מי מקבל לי להתחזק באמונה? שריכם, שרי חלקכם. ברור אדוני לעולם, אמן ואמן. לא, נפלתי. ידע חסדו ישמור, ידע.